האם יש מדע ישראלי, ואולי מדע ישראלי זה בסך הכל מדע יהודי עם מנת יתר של חוצפה, ואיך כל הסיפור הזה קשור לשיר היסטרי של דורון מדלי, או, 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 אופה, פה זה לא אירופה, פה זה ישראל, תתחיל להתרגל. שלום לכולם, ברוכים הבאים לערוץ שלי, ערוץ שמדבר על השכלה, אינטליגנציה, וגם איך לגרום לכם להעריך יותר את מוסדות הלימוד האקדמיים שלכם במאה ה-21, והיום נמצא איתי פרופסור גד יאיר, מחבר הספר, המוח הסורר ואהבה זה לא פרקטיש. רק שתבין שאני סיכנתי את עצמי והלכתי לספריית האוניברסיטה כדי להוציא את הספר הזה, זה היה לא דבר פשוט, בייחוד שאסור לגעת היום בשום דבר וכל מיני דברים כאלה. אז פרופסור גד, או גדי יאיר, מה שלומך? תודה רבה שבאת. תודה רבה, אני ממש מתרגש, תודה. קודם כל, ברוך הבא לישראל, או ברוך השב לישראל משבתון ארוך בארצות הברית, נכון? נכון, הייתי שנתיים ב-MIT, אז אחרי ההשוואות שאני עושה כמעט עשור בין ישראל לגרמניה, אז יצא לי קצת לעשות השוואות ישראל לארצות הברית, וזה באמת יהיה כבר הפרויקט הבא, הספר הבא, או שני ספרים הבאים יהיו כבר ישראל לארצות הברית. יש לי שתי שאלות לפני שאני מתחיל. קודם כל, איך עושים שבתון שנתיים? זה כאילו, זה נראה לי הקיצה של המערכת. והשאלה השנייה, אתה במחלקה לסוציולוגיה, ו-MIT זה טכנולוג... מה קרה שם? בוא את שתי השאלות האלה, רק תסביר לי. אוקיי, אז אתה יודע, שבתון מיועד להיות כל שנה שביעית, ואיכשהו אני סידרתי את הבנים שלי ברצף של כל אחד בפער של 3.5 שנים אחד מהשני, אז זה יצא שירות צבאי במצטבר של 15 שנה שעשה לי ריתוק למחנה, כלומר ריתוק לאוניברסיטה העברית, אז צברתי שנות שבתון, וכשהאחרון השתחרר מהצבא, או אז, יכולתי להמריא ולנסוע ל-MIT, ול-MIT... למרבה הפלא, יש גם מחלקות הומניסטיות, יש ממש מדעי הרוח, לימודי מדע מפרספקטיבות פילוסופיות והיסטוריות, אבל אני ישבתי בבית הספר למינהל עסקים על שם סלון, שזה מחלקה למינהל עסקים שיש בה תחומים חברתיים, ואתה יודע, לפעמים שבתון עובד על קשרים אישיים, את מי הכרת כשאתה היית צעיר, בפוסט-דוקטורט, אז ככה זה עבד, פניתי למישהו שהיה דוקטורנט, כשאני הייתי פוסט-דוקטורנט בשיקגו לפני הרבה שנים, ערכתי אותו כשהוא בא לשבתון בארץ, הוא ערך אותי בתורי. אין כמו יד שרוחצת יד, שכותבת מאמר, שמפרסמת גרנט וכו' וכו'. הדבר השני שאני רוצה להגיד על פרופסור גד יאיר, ואני מניח שחלק מהמאזינים שלי לא מכירים אותו, זה שהוא שיית יוטיוב מטורפת. אני רוצה רק שתבינו, מה הולך בדף היוטיוב שלו? אני הגעתי אליו, אני לא האמנתי. מה שהוא עשה, זה, אני לא ראיתי שום מדען אחר שעושה, הוא פשוט מעלה סרטונים ליוטיוב, ולא רק סרטונים, סרטונים שהוא אשכרה משקיע בהם. אני שימו לב לכמה שניות מתוך סרטון. אתם מכירים את הקטע של החמישייה הקאמרית, שבו רמי אויברגר קורע את המסך בסינתו את כולם? לא מכירים? אגב, העובדה שיש פה את הלא מכירים, מישהו אשכרה ישב וכתב את התמלול. איזה השקעה מטורפת. עכשיו, אני חייב להגיד, קודם כל, מומלץ בחום להיכנס לערוץ שלו, אבל איך הגעת לכזה דבר שפרופסור באקדמיה, אני לא ראיתי כזה דבר אף פעם, משקיע כל כך הרבה בלהעביר את הרעיונות שלו בצורה כל כך ויזואלית דרך יוטיוב? זה פעם ראשונה שאני נפגש בזה, ואני מכיר לא מעט אנשים. כן, אז בוא נלך צעד לאחור. א', יש לי מחויבות חברתית מאוד מאוד גבוהה, אני עושה מדע בשביל להחזיר את הידע לציבור. וצריך להודות על האמת שרוב הספרים שהאקדמאים מפרסמים מודפסים במספר מאוד מצומצם של עותקים, בדרך כלל הוצאה היא של 500, כשעושים לך טובה זה 1,000 או 2,000, אבל בדרך כלל 500, וצריך לומר את האמת, 400 נגרסים בסוף. כלומר, לא נמכרים הרבה ספרים, וההוצאות לאור אומרות לך, אנחנו, זה עריכה, ובית הדפוס, השיווק עליך. אז כשסיימתי את הספר החדש, המוח הסורר, אמרתי, טוב, בוא ניכנס לגוגל, נשאל אותו איך משווקים ספרים, וגוגל אמר לי, טוב, יש קבוצות תמיכה בפייסבוק.
אז נכנסתי ללמוד מה זה קבוצות תמיכה בפייסבוק, אלה שאנשים שיריצו את הספר שלך פעם בשבוע, יכתבו איזה מחמאה, אבל אז אמרו לי, לא, זה כבר פסה, תעבור ליוטיוב. אמרתי, מה יש לעשות ביוטיוב? ואז התחלתי ככה, אתה יודע, זה היה מאוד קרוב לקורונה כבר, התחלתי ללמוד קצת על, על המדיה הזאת, הבנתי שאפשר להגיע להשפעה הרבה יותר רחבה, או שהרעיונות שלך והמציאות שאתה מתאר בעבודה המדעית שלך, תגיע להרבה יותר אנשים, ולא רק אנשים במיליה האקדמי שבדרך כלל אנחנו סגורים בתוכו. ובזכות הקורונה היה לי הרבה זמן, ב-MIT סגרו את המוסד במכה אחת ביום אחד, 10 למרץ, הייתי בדיוק בהרווארד במעונות של הסטודנטים, הגיעה ההודעה, אופו הביתה, הגיעו מסעיות עם קרטונים, ארזו את הסטודנטים, ותוך יומיים כלום לא היה, לא בהרווארד ולא ב-MIT. ישבתי בבית הרבה זמן ולמדתי את הסיפור. מי עורך לך את זה? תקשיב, יש לך דברים, זה ממש יפה, הסרטונים, מי עורך אותם? זה אתה? אני, הכל אני, זה one man band. אני נהנה מזה, אני בוגר בית ספר מקצועי, אמרת שאולי נדבר על זה, אבל אני בוגר בית ספר מקצועי, אני שירתתי בצבא ביחידה טכנית, אומנם 8200, אבל אתה יודע, בצד הטכני של 8200, והטכנולוגיה תמיד חיבבתי אותה. אז אתה כן תורם לחברה. מה? אז אתה כן תורם לחברה. אני חייב להגיד, קודם כל אנחנו מדברים בגלל הערוץ שלך, חד משמעית. אני חייב להגיד, כאילו, state it up front, הערוץ הזה יוצא מנקודת הנחה שמדעי הרוח יש בהם משהו רקוב מההתחלה, בוודאי בשנים האחרונות, ואנחנו רוצים בעצם להחזיר את הגדולה של מדעי הרוח, אז עכשיו אולי זה באמת הזדמנות. אז בוא נתחיל עם המוח הסורר, ואני רוצה להקריא לך ביקורת שמישהו כתב על המוח הסורר במשפט אחד, ותגיד לי האם אתה מסכים עם הביקורת הזאת, כן או לא, אוקיי? שים לב. הטיעון מרכזי בפי המחבר, ולא רק בספרו הנוכחי, הוא שהשאיפה הקנטיאנית ליצירת תרבות אוניברסלית לחלוטין, המושתתת על התבונה בלבד, ללא כל שכבה של תרבות ומסורת מקומיים, היא אשליה מוחלטת. אין אף עם שמוכן או מסוגל לוותר על תרבותו שלו לטובת תרבות ניטרלית לחלוטין, משקיפה מהאום, וכל הדיבורים של הוגי הנאורות לדורותיהם גם היו תחומים במסגרת תרבותם המקומית. ואז הוא מוסיף, היהודים המתבוללים הם למעשה היחידים שקנו את הסחורה הקנטיאנית הזאת מאז ומעולם, ודי קשה לישראלים לא לערער על בריאותם הנפשית. אתה מקבל את הטיעון, כאילו, אתה מקבל את התמצות של הספר שלך בזה? כן, הוא כתב את זה קצת יותר יפה ממני, אבל זה בדיוק הטענה, לאורך ה-15 שנה האחרונות. זה מה שאני בכיתות הלימוד מלמד את הסטודנטים, שאני מלמד אותם הגות גרמנית או הגות צרפתית או הגות אמריקאית, אני מלמד אותם את שיח החרשים בין התרבויות, וכולנו מערביים, כן, אני לא מדבר יפן וסין והודו, מדבר בתוך העולם המערבי יש שיח חרשים, כי כולנו צומחים בתוך איזשהן קדם הנחות תיאורטיות, אנחנו קוראים לזה, שמבוססות על תרבות מקומית, והן כמעט ינוקות בחלב אם. למשל, כשברק אובמה אומר, yes we can, כן, להתקדם קדימה, אנחנו יכולים להתקדם קדימה. זה הפרגמטיזם האמריקאי, זה כאילו נכתב לפני 150-200 שנה, ויש לזה ביטוי פוליטי, אבל גם התיאוריות הסוציולוגיות האמריקאיות הן פרגמטיסטיות במובן הזה של אדם הולך קדימה, פותר בעיות, אין אמת מוחלטת, עיין ערך דונלד טראמפ, זה הכל ממורשת תרבותית שיונקת 200-300 שנים. גדי, בעצם אפשר להגיד, אני עושה איזושהי התנחתה למה שאתה אומר, בעצם אפשר להגיד שלא סתם הפרגמטיזם של ג'יימס ודיו התפתח בארצות הברית, שהיא מדינה שהיא יותר תכלס. אני רוצה להקריא ציטוט מדהים של בודירר, שאומר כזה דבר, שהוא בעצם מסתכל על עצמו כאירופאי ומסתכל על האמריקאים, מהספר שלך זמוד 45, הוא אומר כזה דבר, זה בדיוק מה שמפריד אותנו מהאמריקאים. טה-טה-טה-טה-טה, לשווא אנחנו מנסים להתאים את עצמנו פחות או יותר, ראיית העולם הזאת לעולם תחמוק מאיתנו, כפי שתפיסת העולם הטרנסצדנטלית וההיסטורית של אירופה תחמוק תמיד מהאמריקאים.
בדיוק כמו שארצות העולם השלישי לא יפנימו את חיי הדמוקרטיה. זאת אומרת, בדיוק באותה מידה שלא ניתן לעשות מדע כמו שצריך בארצות הברית, סליחה, בדיוק כמו במידה שלא ניתן לעשות מדע כמו שצריך באירופה, יכול להיות שלא ניתן לעשות פילוסופיה כמו שצריך בארצות הברית? כן, השאלות יהיו שאלות מאוד שונות, כי ההבנה הבסיסית של מה זו אמת, תלך באמת לוויליאם ג'יימס. ג'יימס, מושג האמת שלו, הוא לא מושג מוחלט, הוא מושג של מה עוזר לי להתקדם הלאה. האמת היא פרגמטית, היא מעשית, היא לא איזו אמת מידה מוחלטת שקאנט מסתכל אל השמיים האפלטונים ואומר, בואו נצחצח את האמת, כי יש אמת מוחלטת שם בעולם האידאות. לאמריקאים אין אמת מוחלטת, ותראה לאן זה מתגלגל בעידן של טראמפ, שפוסט אמת כבר באופן מוחלט, אבל שוב, השורשים התרבותיים של זה הולכים מאות שנים אחורה. תראה, אני לפני כמה שנים קראתי איזה משהו, אני לא אגיד לך מי כתב אותו, אבל אני אגיד לך עוד רגע, ואני לא, היה לי לא בנוח עם המשפט, ושראיתי את מה שאתה כותב ואת בודירר, אז כאילו פתאום זה התחבר לי. והוא כותב משהו, הוא אומר, מדינת ישראל הביטה ומביטה זה עשרות שנים רק ביעד אחד, ארצות הברית והישגיה. זה תכלס מה שאתה כותב, שעברנו מלהסתכל על גרמניה, להסתכל על ארצות הברית. אבל לא הובחן, ותגיד לי אם אתה מסכים, כי זאת אמירה קשה, שאין ארצות הברית מציגה אתגר תרבותי רוחני, אלא אתגר טכנולוגי מדעי. במישור האנושי תרבותי, אין לה ללמד לנו כלום, כי אין לה משלה כלום. למעלה מ-200 שנה היא קיימת, ולא הצליחה עד היום להעמיד איש אגוד בפילוסופיה בעל שיעור קומה בינלאומי. הוא אומר גם ויטגינשטיין ומרקוזה, שניהם גדלו וינקו באירופה. אתה מקבל את זה לפני שאני אגיד לך מי זה? כן, אני בגדול אני מקבל את זה. זה הרב זיני, מהרב של הטכניון. אוקיי. אין לי בעיה עם ה... אין לי בעיה. באמת, האמריקאים... פעם כשלימדתי תיאוריות סוציולוגיות בכיתה דוברת חול, כן, שיש בה אירופאים ואמריקאים, ומישהו סיכם לי, ארצות הברית, תשמע, ארצות הברית זה what's next, אתה לא עושה דברים מהותיים, אתה לא בונה משהו נצחי, אתה בונה כדי להרוס, כדי להתקדם הלאה. וזה עושה סוג מאוד מסוים, גם של מדעי חברה, מדעי הרוח, ולכן אידאות גדולות, באמת זה הטרנסנדנטליזם האירופי, שם צומחות האידאות הגדולות, ואנחנו דומים לאמריקאים במובן הזה שישראל היא לא על רוח הפרגמטיזם, אלא על רוח ההישרדות, גם היא לא עוסקת בשאלות גדולות של היקום, כן? זה, אנחנו הרבה יותר עסוקים בשאלות של הישרדות, ולכן יש דמיון אינטלקטואלי דווקא בינינו לבין ארצות הברית. רגע, אז בוא נתחיל לתקוף אותך, שיהיה קצת יותר מעניין. קודם כל, לאורך הספר, אתה אומר לא מעט פעמים, או אתה מצטט לא מעט מדענים שאומרים, כן, בשונה מהעמיתים הגרמנים שלנו, אנחנו כן מסתכלים על השאלות הגדולות. אנחנו מצטט את זה אסטרופיזיקאי אחד שאומר, תקשיב, יש כמה שאלות גדולות, עליהם אנחנו מסתכלים. מהצד השני, וזאת סוגיה שלא מצאתי לתשובה בספר, על התיאוריה של מקסוול, האלקטרומגנטיות של מקסוול, כבר אמרו, מישהו אמר, שאם מקסוול לא היה מגלה אותה, היה מגלה אותה גרמני אחר. ויכול להיות שגרמניה שלפני המלחמה, כן התעסקה בשאלות הגדולות? הרי אמנם איינשטיין היה יהודי, אבל הוא היה יהודי גרמני. מה קרה בזה שאתה בעצמך אומר, המדע היה תמיד בגרמניה, רק בגרמניה, נכון? זאת אומרת, מי שכאילו חושב, מי שקורא את הכתבים של ברגמן, או כתבים שהם פילוסופים, רואה רק ציטוטים בגרמנית. אלה היו האנשים שהתעסקו בשאלות הגדולות. נכון? עד מלחמת העולם השנייה. כן, אבל האופי הגרמני נשאר אופי גרמני פרוסי. את המעבר הזה אני לא מבין. אתה יכול רגע להסביר לי אותו? כן. כן, אז שוב, אני אשיב לך בשמם של הנחקרים שלי. ראיינתי חוקר ספרות ישראלי שחי בארצות הברית, עשה את הדוקטורט בגרמניה, שעה בהרבה מאוד שנים. והאמירה שלו שחזרה, אגב, אצל הרבה אנשים אחרים, גם במדעים וגם בפילוסופיה, זה שבגרמניה יש פחד מרעיונות גדולים. כי רעיונות גדולים ופשן גדול, זה מה שהוביל את הנאצים, ויש צורך להיזהר מאותם דרייבס, כן, אותם דחפים תרבותיים שדחפו את הנאצים, ולכן כל הזמן יש אמירה, אנחנו לא נעשה את זה. אז יש המון זהירות בגרמניה, ולכן הם חזרו לאיזושהי
הקפדה מאוד גדולה על סדר, שלא יהיו סטיות מהסדר. אז כשאתה לא סוטה מהסדר, ואתה פוחד מהעולם הקאוטי, מהעולם הלא ידוע, אתה הופך להיות מאוד מאוד שמרן. ולכן חידושים גדולים כרגע לא באים מתוך גרמניה, באים דיוקים גדולים, כן? יכולות טכנולוגיות מאוד מאוד גבוהות שמשנות את פני המדע, כן? כשהם בונים מיקרוסקופ עם היכולות הטכנולוגיות הגבוהות, אז זה משנה את פני המדע, אבל ההישגים הגדולים באמת, מבחינה אינטלקטואלית, פחות נוצרים בגרמניה, דווקא בגלל הטראומה, אנחנו מכנים זו טראומה תרבותית, שמלחמת העולם השנייה יצרה. דבר שני שאסור לשכוח, שההישגים הגדולים של גרמניה, בוא נגיד, מסוף המאה ה-19 עד 1938, שליש מהם היו הישגים של יהודים. שליש מהזוכים בפרס נובל בגרמניה היו יהודים, והיהודים החדירו, זה בדיוק הזוועה של הנאצים מהתיאוריה של איינשטיין, שהם החדירו פשן מדעי, הם החדירו תשוקה אינטלקטואלית, מה שמאוד מפחיד, התשוקה היא הסתנית בתפיסה הגרמנית, ולכן הפחד מהמדע האיינשטייני היה מאוד גדול, כן? הם חשבו שזאת פיזיקה סוטה, ולא סתם שרפו את הספרים גם של איינשטיין, כמו את הספרים של פרויד, כי היהודים הכניסו פשן למדע. והדבר שנשאר עד היום בגרמניה זה הפחד מהפשן, כן? שהם מסתכלים על העמיתים מישראל והם רואים את ההתלהבות, תסתכל אותי עם הידיים שלי, כן? כשהם רואים את הדבר הזה, הם רואים ככה לא עושים מדע. בדיוק כמו שהישראלים אומרים להם, אתה ככה לא עושים מדע, אתה לא יכול לעשות מדע רגוע ומאוד רק טכני. המדע לא עובד בין 8-5. אנחנו תמיד אומרים אצלנו שההבדל בינינו לבין מי שעובד במוסך, זה שבמוסך ב-5 העבודה נגמרת. זאת אומרת, סוגרים את השערים, אתה מתרחץ ונגמר. והעבודה המדעית, לטוב או למוטב, זה עבודה שאתה גם יושבת ב-2 בלילה, ואתה גם פותח את המטלאב או את הפייתון ב-2 בלילה. יש ציטוט שאני כל כך אוהב, אני... ג'רום קיי ג'רום, אני כל כך אוהב אותו, יש לו את הספר 3 בסירה 1, ואז בשנת 1900 הוא נסע עם חברים שלו לדרזדן, ליער השחור, והוא כתב את הספר 3 בבומל. ואז הוא מדבר על הגרמנים, והוא אומר כזה דבר, שהגרמנים לא, הגרמני יכול למשול על אחרים, אבל הוא לא יכול למשול על עצמו, הוא לא יכול להיות חלוץ. בהינתן לו חירותו, הוא יגווה וימות. אז ב-1900 הוא כותב את הדבר הזה, שכנראה האופי הגרמני, אז אתה בעצם אומר, המדע הגרמני הגדול הזה, שאנחנו ראינו בגרמניה שלפני מלחמת העולם השנייה, צדקו הנאצים באיזשהו מקום, שהיה משהו יהודי במשוואות של איינשטיין. אמנם, המדע הוא מדע הוא מדע, המשוואה היא משוואה היא משוואה בכל מקום, אבל מה שמוביל אותך לתגלית הזאת, לקפיצה הזאת, היא איזשהו, מה שנקרא, כמו שקירקר אמר, כן, קפיצה של מעגל מסוים, או קפיצה שהיא מעבר. והקפיצה הזאת יכולה להיעשות על ידי מישהו שיש לו רוח חופשית. והיהודים יש להם יותר רוח חופשית מהאופי הגרמני. זה בגדול העניין, נכון? כן. אז תן לי לתת לך סיפור קונקרטי. ראיינתי, נקרא לזה ארכיאולוג, שעובד עם העמית הגרמני שלו, שהוא עורך את כל האנציקלופדיות על בבל, והם חוקרים יחד טקסט פוליטי בבבל, והם נתקלים במילה זאב בתוך טקסט פוליטי, והם לא מבינים מה עושה שם זאב בתוך הטקסט. אז הוא אומר שזאב זה האויב. בדיוק. גדי, אני קראתי, אני קראתי הכל, גדי, תבחן אותי. יפה, אז האסוציאציה הזאת, הקפיצה האינטלקטואלית הזאת, היא מפחידה את העמיתים מגרמניה. והוא מיד משתיק אותו, הוא אומר, זה לא כתוב פה, אתה לא יכול לעשות ככה, זה קפיצה, אסור לקפוץ, השטן הוא זה שקופץ, כן? מי מקפיץ את המחשב? הוא רוצה ממקומו בתפיסה הגרמנית, הלותרנית, זה השטן, והשטן ידיח אותך. ולכן, אתה יודע, אני ראיינתי גם מדענים שחיים בישראל, עלו מברית המועצות לשעבר, שכמעט לא היה להם שום זיכרון יהודי, אבל הם אומרים, אנחנו יהודים, זה לא כמו ברוסיה, וזה לא כמו בגרמניה, יש לנו פשן, כן? הם אומרים, זה משותף לנו, זה משהו שהמשטר הרוסי לא הצליח להדחיק, זה הפשן הזה.
אגב, זה באמת מעניין מאיפה הפשן הזה מגיע, כי אני מכיר את, כאילו, הפשן הזה מגיע דרך התרבות היהודית, ודרך הלימוד היהודי, כן? אחד הדברים שהשם יש, אם אתה מסתכל על השמות אסלאם וישראל, אסלאם פירושו בערבית להיכנה לאלוהים, ישראל פירושו בעברית לריב עם אלוהים, כן? היהודים תמיד רבים, תמיד לא מסכימים. אבל זה באמת שאלה מעניינת, האם הדבר הזה מגיע מתוך תרבות של אגוד, של לימוד, של מחקר, של לימוד, של שטייגן, של האגודל הזה, או שיש פה משהו אחר? כי איך יכול להיות שאותם אנשים שרחוקים מהעולם התרבותי היהודי, מרחק מזרח ומערב, שלא ראו צורת גמרא מימי חייהם, מרגישים חלק מתוך הסיפור הזה? זה גנטי? לא, לא, זה לא גנטי. זה גנטיקה תרבותית. זה משהו שעובר בתרבות, אבל אתה יודע, אני מחנה את התופעה הזאת. אני לא מבין מה זה גנטיקה תרבותית. שעובר מדור לדור, מדור לדור, אתה יודע, מיציאת מצרים, אתה מספר את סיפור יציאת מצרים. זה אני לא מבין, אם אתה מספר את הסיפור, זה ברור, אבל אם אתה לא מספר את הסיפור, אז אני לא מבין. ברור, ילדים ישראלים שגדלים באמריקה ואין להם שום זיקה ליהדות, יהיו ילדים אמריקאים, לא עם שום קשר. וגם ילד גוי שתביא אותו לישראל ותלבד אותו בתוך חדר, הוא יהפוך ליהודי במובן של המסורת האינטלקטואלית שלו, תהיה יהודית, גם אם הוא לא יהודי על פי ההלכה. אנחנו תוצר תרבותי. אבל אני רוצה לספר ש... אתה יודע, יש לי שיחה ביוטיוב על הנביא ירמיהו, והקשר שלו למדע הישראלי, כי הוא מדבר על זה שכעסו עליו והשתיקו אותו, אבל הוא לא יכול לו לדבר, הדברים בוערים בעצמותיו, כן? והוא חייב לדבר, הוא חייב להשמיע את כל אלוהים. וכך מדברים המדענים הישראלים, זה בוער לי בעצמות. אני מתלהב, אתה יודע, כל המילים, שפת אש כזה, אני מכנה זו שפת אש, ושפת האש הזאת היא שפת הפשן. עכשיו, אם, שוב, אני כל הזמן חוזר לגרמניה, בגרמניה שפת הפשן היא שפה אסורה, כי היא שפתו של השטן, בעוד שביהדות האידיאל הוא זה, האידיאל הוא ירמיהו, כן? לך עם זה, לך עם האהבה שלך, זה מה שאנחנו אומרים לתלמידים שלנו, נכון? אנחנו לא אומרים, אל תעשה מה שאני עושה. אנחנו אומרים, בוא נראה מה מדליק אותך. ואנחנו נותנים לנו המון, המון אפשרויות במעבדה, או המון אפשרויות למחקר, ואנחנו אומרים, תתחבר לזה. אנחנו מדגישים לתלמידים בתיכון, תתחבר אם אתה לא מחובר בנשמתך, כן? אז אתה לא תעשה מדע טוב, זה לא יעניין אותך, אתה חייב להיות מחובר. אני חושב שהעניין הזה של החיבור והרגשי, אני כל הזמן אומר, הישראלים הם נורא רגשיים, והרגשי בא מהיהדות, זה ייחודי ליהדות, הרגש הוא לגיטימי, הוא במרחב הציבורי, איך שחזרתי לישראל, אני שומע את הרגש מכל השכנים שלי, כל הזמן, גם ביבבות ובכי של ילדים, וגם בצעקות. אנחנו חיים בחברה מאוד מאוד רגשית, ואנחנו חיים או עושים מדע שהוא מאוד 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 רגשי, יחסית לגרמניה, יחסית לארצות הברית. אז המינוח שפת האש, אני חושב שהוא תופס משהו מהמסורת, ואתה ודאי תזכור אחת המצוטטות שלי, מוזיקולוגית ש... שרצתה לקרד בין באך למשהו אחר, שזה היה מטורף. כן, והיא אומרת, זה מסורת הלימוד היהודי, זה עובר בתמסיר כזה של מאב לבן. היא אומרת, זה לא גנטיקה, ברור שזה לא גנטיקה, אבל ברור שזאת מסורת שעוברת. האמת היא שתדע לך, הספר השלישי שלי... ישראל היא המשך. היא המשך ישיר, כן? אנחנו תמיד אמרנו, המהפכה הציונית זה מהפכה פוליטית, אבל... יש המשך תרבותי מאוד משמעותי. שתדע לך שהספר השלישי שלי נקרא אינטליגנציה, האמת הלא נעימה, אז לגבי הסוגיה הגנטית אני עדיין בסימן שאלה, אבל עושה רושם שהדבר הזה בעצם, התרבות היהודית הישראלית, יש בה איזשהו משהו ש- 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 שצריך אולי לחדד אותו יותר. דיברתי עם פרופסור אוריה שביט, שהיה מנחה קבוצות ציניות שהיו באות לאוניברסיטת תל אביב, והם תמיד שאלו אותו, איך אתם כאלה? אז הוא אמר, אנחנו לא מסכימים, אנחנו מלמדים את הסטודנטים לריב, אנחנו מלמדים את כולם, מהגן מלמדים לריב. ואז הם שאלו אותו, באיזה שיעור אתם עושים את זה? כן, זאת אומרת, יש להם שיעור לריב. הם לא הבינו שזה חלק מתוך... כל החיים שלך הם לריב עם מישהו אחר. כל החיים שלך הם... עכשיו, זה יכול להיות מרגיז בתור, וזה יכול להיות לא כיף במשרד, אבל במדע אותו דבר יש לו ערך מאוד גדול. אמרתי, יש לך משפט קשה מאוד, שאני לא יודע כמה אנשים תפסו אותו עד הסוף, שהפרופסור ישראלי רוצה דוקטורנט גרמני.
זאת אומרת, מישהו שיסתום את הפה ויעשה את מה שאומרים לו בצורה סופר מדויקת, אבל הוא לא יקבל דוקטורנט גרמני, הוא יקבל דוקטורנט ישראלי, והם ידברו במעבדה על החיים שלו, ועל החברה שלו, ועל החתונה שלו, והפרופסור ייקח חלק בכל הסיפור הזה, נכון? זאת אומרת, המשפחה וחברים ומדע ויחסי מרות מנחה דוקטורנט משמשים בערבוביה אצלנו, יותר מכל דבר אחר. אז קודם כל, אני, כשאני הקשבתי עכשיו לדקה שאתה דיברת, אז אני אומר, זה אמר הנשיא של מכון ויצמן, זאת אמרה ארכיאולוגית בכירה באוניברסיטה העברית, כאילו, הראש שלי עשה מצרף של הדברים שאתה אמרת, כולם הושמעו לי בצורה מאוד מאוד ברורה, אני אגב מצטט את נשיא מכון ויצמן, שפרש לפני שנה, באחת משיחות היוטיוב, בדיוק על העניין הזה, הוא אומר, זה דבר יהודי, וזאת מסורת יהודי. אני רוצה לחזור לסין רגע. כי גם אני הייתי פוגש קבוצות סיניות באוניברסיטת תל אביב, במנהל עסקים, הם היו מבקשים שאני אתן להם את המבוא לתרבות הישראלית, והייתי נותן להם שפיל כזה, עשרת הדיברות של הישראליות, ואז זה היה נתקע והם היו אומרים לי, רגע, אבל מי מחליט? אמרתי, מה זאת אומרת? מי שמביא את הרעיון הטוב. כולם ילכו עם הרעיון הטוב, זה לא שעניין, והם לא היו מסוגלים להבין, מה זאת אומרת? הבוס צריך להחליט. וכשהגעתי ל-MIT, ראיינתי כלכלן, יהודי צרפתי, אז ראיינתי כלכלן, נמצא כבר כמה שנים ב-MIT, כאיש סגל, ושוחחתי איתו על הדוקטורנטים שלו, מסין ומישראל, והוא אמר, אצל הסינים, אין אף פעם רעיון חדש. הם לא יזוזו ממה שאני אומר. אצל הישראלים, זה תמיד מעניין, הוא אמר. זה תמיד מעניין. העבודה אולי לא תהיה מאוד ממושמעת, או לא מדויקת, אבל תמיד יהיה סיפור, הוא אמר לי. הישראלים מספרים סיפור כלכלי מעניין. בונים איזשהו עולם, כן? אז אין להם את היכולת המדוקדקת, כמו התיאורים שקיבלתי על סטודנטים סינים, זה שעובדים 19-20 שעות במעבדה, עד שהם מתמוטטים באילפון, וישראלים אומרים, לא, יש לי בת זוג, יש לי ילדים, וזה, הם מאזנים ומחזיקים המון כדורים באוויר, ויוצרים באופן מאוד מאוד יצירתי. אז אין ספק שהעניין הזה של... אני קורא לזה הסימטריה הישראלית, או השוויון, או חוסר הפחד, מיררכיה, הוא דבר מאוד מאוד מיוחד למדע הישראלי. תמיד אמרתי, אבל גם באמריקה אין ממש היררכיה, אבל כשהגעתי לשם הבנתי שזה קצת יותר מישראל, נותנים הרבה יותר כבוד למרצים, ולא כל כך ממרים את PM. בישראל... אתה יודע, הדוקטורט הראשון שלי היה אמור להיות על תלמידי ישיבה, אצל הדין שטיינזלץ בישיבה פה בירושלים. הרב זצל. כן, ושם, כן, ראיתי את הוויכוח, כמו שהוא קורה בקפיטריות של מדעי החברה ומדעי הרוח באוניברסיטה. כלומר, ויכוח וכחנות כולל עם הפרופסורים הכי חשובים. זה הכל בגובה עיניים. האמת היא, זה באמת מעניין, אבל אני, ההבדל בינינו, זאת אומרת, אתה בעצם נותן פה שלוש זוויות הסתכלות, כאילו ישראל, גרמניה, ארצות הברית, כאשר ישראל הולכת לכיוון ארצות הברית, ראינו את הצד המדעי-טכנולוגי בזה, ואנחנו יותר שוויוניים, בוודאי פחות, יותר שוויוניים מגרמניה, ששם הפרופסור זה המנהל, ויש לו את המדענים שלו, ואת האנשים הטכניים שלו, ואתה מחכה שהוא ימות כדי שתתקדם קדימה, ופה הדברים האלה הם נראים אחרת, כל אחד שלעצמו. מיכאל ארסגור המנוח אמר לי פעם שדווקא הסיבה שמדינות אירופה היו מפולגות בימי הביניים, זה הפך את אירופה בתור יחידה אחת לחזקה יותר. זה בדיוק הסיפור הזה. זאת אומרת, כל מנחה וכל חבר סגל באוניברסיטה הוא שלעצמו, הוא רודף אחרי הגרנטים שלו, הוא רודף אחרי מענקי המחקר על אחרי הסטודנטים שלו, אבל זה הופך כאילו את האוניברסיטה עצמה לחזקה יותר. אתה מקבל את הטיעון הזה? לא כל כך. לא כל כך, כי אנחנו מסתכלים באמת על הדירוגים של האוניברסיטאות בעולם.
המעצמות הגדולות, אז ארצות הברית לוקחת את אירופה. וגם זה בא, אגב, מסיבות תרבותיות, שכבר הזכרת אותה ממש בפתיחה, עם המוסכניקים שבגרמניה בשעה 5, העת נופל, כי יש להם זכויות עובדים, ויש חופשות, והם מכבדים את הדברים הללו, ואתה אסור לך לעוזרי המחקר שלך, או לעוזרי ההוראה שלך, אסור לך להפריע להם בשעות המנוחה שלהם. אז כשאתה משווה את זה לסטנדרטים של 80 שעות עבודה במדע האמריקני, שעובדים כמו מטורפים, אז ברור שאמריקה רצה הרבה יותר רחוק, וכמובן גם משקיעה הרבה יותר כלכלית במדע שלה. וישראל במובן הזה, עם כל זה שהיא חברה מאוד פמיליסטית, שדבר שלא תראה בגרמניה, של ישראל. כן. כן, כן, המדע הישראלי הוא מדע שאני קורא לו מעורבב, שלא עושה הפרדות חדות בין חיי משפחה לבין חיי המעבדה, או לחיי כיף בכלל. בעוד שבגרמניה זה ממש שני עולמות נפרדים, לא רק שלא תדבר על חיי משפחה, גם לא יהיו לך חיי משפחה, בטח. אגב, אתה דיברת על חוקרת, שהדיקן אמר לה, יש לך שני ילדים, תעשי עוד ילד, אז היא אמרה לו, איך אני אקבל קביעות? אז הוא אמר לה, אם את עושה עוד ילד, אני דוחה לך את זה בשנה. זאת אומרת, כן. זה כמו פרס בן גוריון, כמו שהיה מותר לגעת בבטן של אישה, כי זה הילד של כולנו, היום לא מותר, אבל עדיין דיקן יכול להגיד למרצה, תקשיבי, נסתדר, עוד ילד זה חשוב, כן. דבר שהוא מטורף כן. לגמרי. אתה סיפרת לי משהו, או אתה כתבת את זה, הגעת לשיקגו לאחד המרצים, הוא אפילו לא סובב את הגב, שאל אותך, אתה נשוי, שני ילדים, אתה לא תצליח, לך מכאן. נכון? אבל זה נכון. בארצות הברית, איך זה מסתדר? אמרנו גרמניה, גרמניה, כן. בסדר. איך ארצות הברית מסתדרת? לא, גם בארצות הברית, מי שרוצה קריירה מדעית, צריכה לדחות חופה ונישואין למשך עשור, ואז יש מאבק מאוד גדול, כשהן כבר מגיעות לגיל הבלוט, לנסות להשיג ילד. אז זו תופעה שלא קיימת בישראל, והיא בכלל לא עולה על שיקולי הדעת. תופעה חדשה ששמעתי עליה היא שבגלל שיש העדפה למשפחה, יש נשים בישראל שמבטרות על היציאה לפוסט-דוקטורט בחוץ לארץ. כלומר, שיותר חשוב להם, או שהן יותר נזהרות מלפגוש בן זוג אמריקאי, גוי, מעדיפות להישאר בישראל ולהיות בסביבה יהודית, כדי שאם יהיה קשר, הוא יהיה עם יהודי. זה מאוד הפתיע אותי, השיקול הזה. וכבר אמר ג'ורדן פיטרסון שהקו התפר בפרנסה ובקריירה בעולם המערבי לא עובר בין נשים וגברים, אלא בין כל שאר העולם ואימהות. זאת אומרת, זה קו התפר שבאמת מחלק בין כל כך הרבה דברים, ואתה אומר, המדע הישראלי מצליח כן בכל אופן לדחוף גם את הנושא הזה קדימה. אני איבדתי אותך ל-30 שניות או 20 שניות. אז בעצם אמרתי שג'ורדן פיטרסון אומר שקו התפר בקריירה לא עובר בין נשים ובין גברים, אלא הוא עובר בין בני אדם מצד אחד ואימהות מהצד השני. זאת אומרת, זה באמת מה שעושה את ההפרדה כל כך משמעותית בכל האספקטים של הקריירה. נשים רווקות בלי ילדים מרוויחות יותר ומגיעות לפוזיציות מאוד מאוד גבוהות בארצות הברית, אבל זה בדיוק מה שאתה אומר. אני רוצה לקחת את זה אולי לאחד הנושאים הכי בעייתיים, אתה לא מדבר עליהם, אבל אתה כן מדבר עליהם, הרעיון הזה של חינוך מקצועי. עכשיו, באחד מהסרטים שלך, לא ראיתי את זה פה, אתה מדבר על איזשהו עבודה בארכיאולוגיה שהיו צריכים לעשות בים המלח, והיו צריכים למדוד או לספור איזה שהם שכבות חרסית או אמו, אני לא יודע מה, של איזה מילימטר וחצי, עכשיו איזה 1,000 שכבות כאלה, כדי לבדוק שהתיאוריה נכונה. ומי יספור את השכבות המגילות האלה בחום של ים המלח עם החול על הפרצוף, נתנו לדוקטורנטית גרמניה. היא בטוח תעשה את זה נכון. נכון? זה העניין? לגמרי. ואנחנו זה חזר בעצם לא רק כן, זה חזר לא רק בים המלח, בכל מקום. אני לא פועל תאילנדי שיעשו את זה הגרמנים או הסינים או כן, זה חזר הרבה פעמים. והבעיה היא שכדי לעשות מדע אתה צריך גם להיות פועל תאילנדי, או גם שיהיה לך מנהל מעבדה סופר מוכשר. וזה מחזיר אותנו לסטף ורטיימר ולחינוך המקצועי. סיפר לי פרופסור במברגר מהטכניון, שהיה פרופסור להנדסת מכונות, הוא אמר לי משהו מדהים, הוא אמר לי, אני תמיד צועק בישיבות על הטכניון, אומר להם כזה דבר, אתם רוצים להיות הפסגה,
כמו MIT. אבל אתם שוכחים שבארצות הברית יש עוד, יש את MIT ועוד 50 אוניברסיטאות שמתעסקות גם בדברים רגילים. פה אין לנו את זה. ולכן הטכניון לא יכול להרשות לעצמו שלא להתעסק גם בדברים רגילים. אני רוצה לצטט את סטף ורטיימר, המרצים הראשונים מגרמניה בטכניון לימדו בבסמת, בבית ספר המקצועי, כי הם הבינו את החשיבות הגדולה. והיום נראה שהחינוך המקצועי הולך למקומות, כמו שאמר סילבן שלום, שהבן שלך יהיה פחח. מה הטייק שלך על זה? אני חושב שזה שוב, זה חוזר למסורת היהודית, שיש העדפה מאוד ברורה לתלמידי חכמים, ולהיבט האינטלקטואלי, והגוף וההיבטים הפיזיים או הטכניים נחשבים פחותים בחשיבותם. דווקא בשבוע האחרון העליתי שיחה שנקראת כל אדוני ביוטיוב, שבה אני מתחיל את הסיפור בכיתה י' אני חושב, אני חוזר עם 5 שלילים עם אבא שלי הביתה. ואבא שלך אומר, ושרק ספורט אתה אוהב, ואבא שלך אומר לך, ספורט זה לא בשבילנו. כן. יודעים זה בשביל לחשוב, לא בשביל לעשות ספורט, תעזוב את זה. וזאת בעצם המסורת ששמעתי אחר כך כשהגעתי להיות באוניברסיטה. הסטטיסטיקה זה טכנית, תעזוב, לא מעניין אף אחד. פה כלי, מה שמעניין זה החשיבה התיאורטית. ואני אומר, יש פה, שוב, מסורת אינטלקטואלית של ללכת הישראלי ב-20 השנה האחרונות, שהגיע כסף גדול, בעיקר מגרמניה, או ב-30 השנה האחרונות, שמאפשר הישראלים... אנחנו עושים את החלק השני של השיחה, מכיוון שהיה לנו בעיה עם האינטרנט, אז אנחנו מקליטים את זה במקום אחר, וזה באמת אולי חלק מהמאפיינים של המדע הישראלי, שבשונה מהעמיתים שלו בגרמניה ובארצות הברית, יש לו הרבה פחות כסף, ולכן צריכים לאלתר כל מיני דברים. אצלנו במעבדת המחקר היו אומרים שתמיד צריך לעטוף את הכל באיזולירבנד, וממה שאני מבין ממך, או ממה שאני מבין מהספר שלך, גדי, בסופו של דבר, חוסר התקציב הזה, זה אחד הדברים שהכי עוזרים למדע הישראלי, וזה אומרים כמעט כל החוקרים שאתה מדבר איתם, נכון? כן. קודם כל, האמת צריכה לאמר שהתקציבים למחקר בישראל הם באמת ללא פרופורציה למה שיש בארצות הברית, בגרמניה, בסין, ולכן צריך לעשות הרבה יותר מהרבה פחות, וזה מצריך את התכונות שהצבא מפתח הרבה פעמים, זה תושייה בתנאים של מחסור, והמסורת של האלתור הישראלית פה מאוד מאוד חשובה, אבל כן, מדענים רבים אמרו שדווקא בגלל הלחץ, דווקא בגלל המחסור, אתה כל הזמן מחפש ואתה כל הזמן ערני. אני אתן לך רק לשם המחשה, מנהל של מכון מקס פלנק, שזה 80 המכונים שבהם מתבצע רוב המדע החשוב בגרמניה, ברגע שאתה מתמנה להיות דירקטור, מנהל במכון מקס פלנק, אתה מקבל תקציב קבוע, אתה לא צריך להתחרות כל שנה להשיג את התקציבים שלך, אתה מקבל תקציב ל-20 דוקטורנטים, ל-10 פוסט-דוקטורנטים, יש לך מנהל מעבדה, יש לך פרופסורים שעובדים תחתיך ומנהלים את הפוסט-דוקטורנטים, שמנהלים את הדוקטורנטים, ובישראל אין חיה כזאת, וגם צריך לומר, גם בארצות הברית אין חיה כזאת. שם הם באמת רבים ממש, נכון? שם בארצות הברית, אם אתה לא משיג גרנטים, אתה לא תקבל כלום. אתה גם לא תקבל כלום וגם תקבל שכר רק 8 או 9 חודשים בשנה, אתה חייב להשיג לעצמך את המשכורת לחודשי הקיץ, וזה, שוב, המחסור הזה וההכרח להשיג גורמים לתחרותיות הרבה יותר גבוהה, לחשיבה הרבה יותר אסטרטגית, איך אני משיג את משאבי המחקר שלי, ולכן יש תעשייה מאוד, אני לא רוצה להגיד משומנת, אבל יש תעשייה מאוד משמעותית של הגשת הצעות מחקר לקרן הישראלית למדעים בישראל, ל-ISF, ל-GIT. ולהורייזן 2020, שעוד מעט אני רוצה להגיע אליו. כן, ל-GIT, ל-German Israeli Foundation ול-BSF, שזה השיתוף פעולה עם ארצות הברית. אבל גם צריך לומר שבעוד שהמדע הישראלי מסתכל בעיקר על אמריקה, עיקר הכסף למחקר בישראל מגיע מאירופה ובעיקר מגרמניה. אז רוצים להיות אמריקה, אבל אנחנו באמת במובן הזה, כמו בשיר שהזכרת של דורון מדלי, בכל זאת קצת יותר מחוברים תקציבית
וצריך לומר, בזכות הטראומה, בזכות האשמה הגרמנית... רגע, סליחה רגע, מה שאתה אומר, זה העיקר באחוזים, או העיקר בכסף שמגיע לישראל, מגיע מגרמניה? כאילו, מה, כולל כל ה-NSF'ים, כולל כל ה-National Science Foundation מארצות הברית, עיקר הכסף שמוזרם לישראל מוזמן יותר, בערך מוחלט, הוא מוזמר יותר מגרמניה ופחות מארצות הברית? הוא פחות מארצות הברית, כן. כן, כן. בגרמניה יש גם את הג'יף, יש לך נידר זקסן, קרן וולפסווגן, לישראלים יש זכות להגיש הצעות מחקר, לא לכל האוניברסיטאות, אבל לישראלים... לאריאל אין, אריאל גם הכירו אותה מהורייזן 2020, אני יודע, אני הייתי שנים באריאל, והדבר הזה היה בו אלמנט... טוב, היה לו אלמנט בעייתי, אולי זהו, לא נגיד מעבר לזה, אבל בהחלט אפשר להגיד שההורייזן 2020, כמות הכסף שישראל מושכת משם הוא הרבה יותר ממה שישראל משקיעה, וזה אחד הפרויקטים הכי רווחיים של מדינת ישראל. אני חושב שגם צדק בנט שאמר, בסדר, עם מחשימם של האירופאים האלו, אנחנו נעבוד עם ההורייזן 2020, בשבילנו זה משתלם יותר. אז אני חושב שההחלטה הזאת גם הייתה טובה, שווה לישראל להיות עם ההורייזן 2020. כן, זה win-win, אין ספק. השיתוף פעולה המדעי הוא win-win, גם בגלל ההבדלים התרבותיים הללו, שהזכרנו קודם שהישראלים מביאים רעיונות, והגרמנים מבינים עוצמה של טכנולוגיה הרבה פעמים, ושני הצדדים יוצאים מוברחים משיתוף הפעולה הזה. אז אני רוצה רגע אולי באמת לחדד את הסיפור הזה ולהגיע למה שכתבת על יגאל אלון. אני רק אספר על... מצד אחד, גדי אומר, חבר'ה, בגרמניה אין שום בעיה של תקציב, אתה לא רודף אחרי קרנות. בארצות הברית אתה כן רודף, אבל אני רק רוצה לחדד את ההבדל בין ישראל ובין ארצות הברית. הכסף שם הוא אחרת לגמרי. דיברתי עם מישהו שעשה את הפוסט-דוקטורט שלו ב-MIT, במחלקה לביולוגיה, כאילו במעבדה לביולוגיה שמי שניהל אותה זכה בפרס נובל. ושאלתי אותו בתור אחד שהיה במעבדת מחקר באריאל, אמרתי לו, רגע, גם אתם הייתם שותים את הקפה בקוצות חד פעמיות? אז הוא אמר לי, תקשיב טוב, אני לא אשכח את זה. הוא אמר לי, לא, והמזכירה הייתה מזמינה את הקפסולות מהחוף המערבי, ולא מהחוף המזרחי, כי שם זה היה קצת יותר טוב. הוא אומר לי, שהגעתי לשם, אמרו לי, טוב, תיקח מחשב, אבל בבקשה שזה יהיה מעל $4,000, כי זה יוצא לנו מסעיף תקציבי אחר, זה יותר נוח לנו, אז... אמנם הם צריכים להשיג את הכסף, אבל באמת מדובר בכספים אחרים לגמרי ממה שאנחנו מקבלים ומבינים פה בישראל, כולל המדען הראשי, כולל קמין, כולל נופר, כולל כל התוכניות האלה. אתה כותב פה משהו שאני לא האמנתי, אני לא ידעתי את זה, על הרעיון הזה של מאיפה הגיע. אתה אומר בעמוד 221, שורשי אי ההתמחות נעוצים במרחק של עשרות שנים מכאן. למה בסופו של דבר הישראלי לא מומחה בשום דבר עד הסוף, הוא לא איש מקצוע. למה, כמו שאתה מדבר על החוגים, הילד הולך ל-700 חוגים, בסוף לא יוצא ממנו כלום. אל תתמחו, היה מורה יגאל אלון, מפקד הפלמ"ח לחייליו, תלמדו את כל סוגי הנשק, תתאמנו על כל התפקידים, לכו תדעו מי מאיתנו ישרוד, לכו תדעו איזה נשק יגיע לידינו. כמתברר גם כעבור 70 שנה, אם הישראלית מחזיקה באותה דעה. אסור להתמחות, צריך שיהיו חוגי טעימות מכל דבר, כדי שהילדים יכירו את כל האפשרויות ויבחרו אחר כך. ומצד אחד, אתה יודע, בתור הורי לילדים, אני מה זה מבין, אבל זה משאיר אותנו בלי יכולת שהיא מאוד מאוד משמעותית. אתה כותב שכדי להגיע לפרסום בנייצ'ר, בניורוסיינס, בביולוגיה, אתה צריך $1,000,000, אתה צריך אנשים שיודעים לתפעל את המערכות האלה. אז מה אנחנו נעשה? יהיה לנו את ההורייזן 2020 ואת כל מיני שיתופי פעולה? אנחנו לא יכולים בלי גרמניה היום? כן, המדע הישראלי לא יכול בלי גרמניה ובלי ארצות הברית. כי ה-ISF, עם כל הכבוד שהגדילו אותו לפני משהו כמו עשור, נדמה לי כשטרכטנברג נכנס, הייתה הגדלה משמעותית של תקציבי המחקר בישראל. אבל עדיין, אתה יודע, יש מעבדות... בתחומי חקר הסרטן, שמצריכות קרוב $1,000,000 בשנה. הייתי אומר שה-steady state של מעבדה במדעי הטבע זה $250,000, במכון ויצמן, באוניברסיטה העברית, בן גוריון, $100,000 זה מעט. העלות של דוקטורנט הרבה פעמים זה $50,000. בסופו של דבר, בלי הכספים שבאים מחול, אין למדע הישראלי שום סיכוי. אני רוצה להעיר על ה... על חוג הטעימות הישראלי, ש...
פרופסור רוני לידור, הנשיא של מכון ויצמן, של מכון וינגייט, סליחה, כתב לי תיקון קטן, כי אני אומר, תסתכלו מה זה עושה לנבחרת הכדורגל בישראל, זה שלא מתמחים, גורם לכך שהנבחרת לא נבחרת, ואז הוא כתב לי שיש מחקרים היום בתחום הספורט שמראים שדווקא בסיס רחב של התנסויות רבות, הוא יותר טוב אפילו לספורטאים, כי בסופו של דבר דרך ההתנסויות הרחבות, הן מגלות את הכישורים הייחודיים להם, ולכן האסטרטגיה הישראלית של יגאל אלון עובדת טוב גם בספורט. אבל יכול להיות שזה בסיס רחב הוא טוב, כאשר יש גם בסיס רחב. זה כמו שבטכניון מישהו פעם אמר לי, שאתה רוצה להיות חבר סגל ואתה מתעסק בכמה תחומים, אומרים, אין בעיות שאתה מתעסק בכמה תחומים, סבבה לגמרי, אבל תן לי תחום אחד שאתה תותח בו. אם יש לך תחום אחד שאתה תותח, אני מוכן לסלוח לך על התחומים הנוספים שלך. אני חושב שהדברים האלה פחות קורים. אותו חוג, גם בסופו של דבר, כן, זה, אנחנו מדברים על זה הרבה בבית. אנחנו גרים בנופים, בשומרון. וכדי להגיע לחוג טוב, אתה צריך להגיע לאריאל, שזה שם יש רק רוסים, כן? אתה יודע, החוג במתנס השכונתי הוא לא טוב. עכשיו, אתה שואל את עצמך, האם שווה לנסוע בגשם, בחורף, בפור, בשם, במשפחה עם ילדים, לחוג מעולה, אבל שאתה יודע שלא יצא ממנו בסוף שום דבר. אני חושב שזה גם איזושהי פרקטיקה פרגמטית כזאת של משפחות ישראליות, מאוד מאוד מאפיינת אותנו. אתה מקבל את זה? זאת אומרת שבסופו של... די, עזוב, לא יוצא מזה משהו. סע. לא, אני חושב שיש הרבה יותר הבנה של שלח לחמך כזה, של... אתה אף פעם לא יודע איפה ההתנסות תבוא לידי ביטוי. אני יכול לספר על הבן הגדול שלי, שהיה שחיין ברמה של השישייה או השמינייה הבחירה בישראל עד גיל ההתבגרות, ואחר כך עזב את זה, ואחרי הצבא למד משפטים, והנה, אתה יודע, אחרי המשפטים אמר לו, מעניין אותי משפטים, חוזר לענייני גוף, עושה היום דוקטורט בפיזיותרפיה, כי משהו בשחייה והגוף נשאר אצלו, אז ההשקעה הזאת לא הלכה לאיבוד. שוב, אתה אף פעם לא יודע, זה, אתה יודע, יש לי מחקרים בתחום החינוך, שאתה אף פעם לא יודע איך חוויה משמעותית, איך היא תצא. זה מזכיר לי שיחה עם אחד מהבכירים ביותר מבין המדענים, שהיה נשיא של אחת האוניברסיטאות הבכירות בארץ, שסיפר לי שכשהוא היה ילד, הוא נכנס לחנות ספרים משומשים בירושלים, הוציא ספר, פתח את הספר, ראה מתמטיקה משהו, והוא אמר, שעה עמדתי בתוך החנות וקראתי את הדבר הזה, וסגרתי את הספר, וידעתי שאני, זה מה שאני רוצה לעשות. דברים אקראיים לכאורה בחיים יכולים לשנות כיוון, ומפגשים עם אנשים אקראיים לכאורה בחייך יכולים לגרום לך לגילוי עצמי, למי אתה ומה היכולות שלך. אני, למשל, סיפרתי על זה שהיו לי 5 שליליים, כי כל מה שעניין אותי זה לרוץ ריצות ארוכות. אני הגעתי לירושלים במסגרת השירות הצבאי, ונרשמתי לאוניברסיטה, אבל במחשבה שאני חוזר למכון וינגייט, זה רק שאלה של זמן שאני חוזר למכון וינגייט. אבל ביום הראשון שלי באוניברסיטה אמרתי, רגע, זה בדיוק מה שאני רוצה לעשות בחיים. המפגש עם המרצה הראשון או המרצה הראשונה שלי, זהו, זה שינה את כל, את כל חיי, היום הראשון באוניברסיטה. אני יכול להגיד כן. כזה דבר, אני רק רוצה לחדד, מכיוון שאני מכיר את האנליטיקות של יוטיוב, ואני יודע שחלק מהמאזינים שלי הם צעירים, אז חשוב מאוד לחדד שא', מה שגדי אומר הוא נכון, ואתה יכול באמת את הנקודות, ג'ון לסיטר, כן, האנימטור הראשי של פיקסאר, מספר שהוא היה כזה, שהוא אהב לעשות קרטונס, לצייר על מחברות, ושהוא היה ילד בן 17, הוא קיבל ספר על דיסני, על ה-9 old men, על 9 אנימטורים שעשו את דיסני, ואז הוא אומר, זה היכה בי, אנשים מקבלים כסף כדי לצייר קרטונים, זה מה שאני רוצה לעשות, ומאז הכל זה. פשוט, חלק מהקהל שלי זה דור Y, וזה דור שקודם כל הולך אחרי החלום, ואם הוא לא מגשים אותו ברגע זה, אז משהו לא בסדר וצריך לבוא ולעזוב. חלק גדול מאוד מעבודה, אני שונא את המילה סיזיפית, כי זה דבר לא נכון, אבל זאת עבודה קשה מאוד, לאורך הרבה מאוד זמן,
מיכאל אנג'לו, שעשה את הקפלה סיסטינה, ברוב המוחלט של הזמן לא עבד עם השראה. הוא קם בבוקר ועלה לפיגומים, והלך לאכול לארוחת צהריים בצהריים, וחזר, והיה לו אבק, ונכנס לו אבק לעיניים. וצריך מאוד להיזהר, לפי דעתי, כשאומרים מסרים כמו שלך, שנשמעים שאתה בתור אחד, סליחה שאני אומר, קצת יותר מבוגר ממני, כן? הוא תופס אותם בתוך ההקשר התרבותי של החיים שלך, המסרים האלה למישהו בן 22 יכולים להישמע קצת שונה, אז לכן אני פשוט רוצה לחדד את ההבדל. כן. אני רוצה להגיע אולי לנקודה, לפיל בחדר, כן? בסופו של סוף יש איזשהו פיל בחדר, והפיל הכי גדול בחדר מבחינתי בספר הזה מדבר על פריצת הגבולות של המדע הישראלי, ועושה רושם שיש עדיין חלק גדול מאוד, בייחוד במחלקות למדעי החברה ובמחלקות למדעי הרוח, איזשהו דברים שהם טבועים, כן? כל מיני רעיונות של ה-PC שאסור לדבר עליהם, שאסור לחקור אותם, ודווקא בתוך הסיפור הזה, זה רושם שאנחנו לא באמת פורצים גבולות, כן? אנחנו בתוך תרבות שיש בחלקה, יש בה אלמנטים של השתקה, בחלקה אסור להגיד דברים מסוימים, אתה רואה את זה בהרבה מאוד מקומות. זאת אומרת, אם אנחנו מסתכלים באינטרוספקציה, כאילו על עצמנו, יכול להיות שאנחנו לא באמת, או בנקודות מסוימות, שיש להם בוודאי השלכות חברתיות, פוליטיות, אנחנו לא באמת פורצי דרך, אנחנו בתוך הקיבעון הבעייתי של האקדמיה, או של ה-PC באקדמיה? אז קודם כל, האקדמיה, כולל האוניברסיטאות, זה עולם חברתי. גם בהקשר המקומי של אנחנו 20 חברי סגל בתוך מחלקה, אבל אנחנו חיים בתוך מה שנקרא הקולג' הסמוי, כן? אני, הקולגים שלי, זה לא החברים שיושבים על ידי במסדרון, אלא העמיתים שלי בארצות הברית, שאני מצטט אותם והם מצטטים אותי. ואתה שותף לעולם חברתי שיש בו סנקציות על פני, על סטיות, על מי ששובר את הכלים ועושה דברים באופן שונה לחלוטין. אבל כך מתקדם מדע, זה בדיוק מה שההיסטוריון של המדע, קון, קינה מהפכות פרדיגמטיות, כן? המדע ברגיל הוא מדע נורמלי, הוא קורא לו. כל יום קמים בבוקר, שותים את הקפה ומקדמים צעד קטן, צעד קטן, צעד קטן קדימה, עד שהמציאות אומרת... זה כבר לא עובד, זה כבר לא עובד, ואז יש איזשהו שינוי פרדיגמה. בדיוק. צריך להביא איזה רעיון שיוצא מהקופסה ומשנה את כל כללי המשחק. 95% מימינו זה במדע נורמלי. אנחנו קמים ומקדדים את הנתונים ועושים את מה שכולם עושים, ומעט מאוד פריצות דרך גדולות. אבל אני, סליחה שאני אומר, אבל לפי דעתי אתה לא עונה לי פה, כי בעצם, קודם כל, מה שאתה אומר זה נכון מאוד, כבר מרקס פלנק אמר שההתקדמות במדע זה הלוויה אחת בכל פעם, וברגע שאלה שהתנגדו מתים, אז אנחנו יכולים להמשיך. אני מסכים את זה מאוד, זה מה שקורה, ואני חושב שהתיאוריה של קון עובדת בצורה נכונה. אבל מה שאני מדבר זה משהו אחר, זה מדבר על היכולת לבוא ולפרוץ גבולות. אני אתן כמה דוגמאות כדי שהדברים האלה יהיו בתוך ההקשר הרחב. לורנס סאמרס, כן? הנשיא של אוניברסיטת הרווארד, שבא ואומר, חבר'ה, תקשיבו טוב, יכול להיות שיש פה איזושהי בעיה שיש באלמנט גנטי, ובין גברים ובין נשים, שמדבר על יכולות שונות. רעיונות לצורך העניין, אגב, בעקבות מה שקרה בלורנס סאמרס, שאילצו בן אדם שהוא בוודאי לא קוטל קנים, הוא היה שר האוצר, הוא היה... להיות נשיא אוניברסיטת הרווארד זה לא דבר פשוט, כן? ובעקבות הסיפור הזה, הקרן הלאומית למדעים בארצות הברית אמרה שהיא לא מוכנה לממן שום מחקר שיחקור האם קיימים הבדלים קוגניטיביים מוחיים בין גברים ובין נשים. ואמר על זה פרופסור ריצ'רד הייר, האורך של כתב העת אינטליג'נס, אומר, תקשיבו טוב, המוח של גברים ונשים בנוי שונה, ויכול להיות שבזה שאתה בודק שהוא בנוי שונה, אתה תוכל לזהות דימנציה או אלצהיימר אצל נשים בצורה מוקדמת וטובה יותר. וכשאתם בעצם, בגלל אג'נדות, לא רק של קומסטון, בגלל אג'נדות שאתם מכריחים על המדע, אתם בעצם הורסים חלק גדול מאוד מתוך הסיפור הזה. וצריכים לבוא מישהו ויבוא ויגיד, אני פורץ את הסיפור הזה, אני לא משחק את המשחק, את משחק ההשתקה, את משחק הפוליטיקלי קורקט. על זה אני מדבר. בייחוד במחלקות שאתה נמצא בה, בייחוד במחלקות למדעי החברה, שהשמאל הפרוגרסיבי נמצא בצורה הרבה יותר משמעותית, כולל השתקות של אמיתות מדעיות ברורות, כן? פינקר מדבר על זה, שאם יש סיבה שהימין העמוק עולה, זה רק בגלל תרבות ההשתקה של השמאל, שמגיע
מחוגים של מדעי החברה והרוח במחלקות של, באקדמיה האמריקאית. אז קודם כל, הגוף שלי רוצה להתגונן, אבל אני נוטה להסכים איתך. המדע, בוא נגיד, יש אזורים שאסור לנו לשאול, אני יכול לתת לך דוגמה מההקשר הישראלי, בזמנו הגיע לתת הרצאה על גנטיקה, מישהו מבית הספר לרפואה בהדסה, אצלנו הסוציולוגים, ואנחנו תמיד שואלים שאלות של ריבוד, של הבדלים חברתיים, ושאלנו אותו אם הם שואלים, כשהם עושים מבחנים באינטליגנציה, ההבדלים בין אשכנזים למזרחים. והוא אמר, חלילה, לעולם לא נחשוב לעשות דבר כזה, כי זה חומר נפץ חברתי. אז כן, המדע נזהר מלעסוק בחומרי נפץ. אגב, אני רק רוצה לחדד, דווקא בגלל שהספר השלישי שלי קוראים לו אינטליגנציה, חשוב מאוד להבין, ואני אומר את זה לקהל הקוראים, כאשר הגויים נדרשים לשאלה למה היהודים הם כל כך חכמים, כאשר הם כותבים בספרי המחקר שלהם ובמאמרים שלהם, למה אצל היהודים יש משהו שונה, הם לא קוראים לזה יהודי, ג'ו, בכל ספרות המחקר, מההתחלה ועד הסוף, זה נקרא אשכנזי ג'ו. זה אותם יהודים אירופאים, זאת אומרת, הגויים, שיש להם פחות רגשי לגבי השד הדתי אצלנו, תמיד, כל הזמן אמרו אשכנזי ג'ו. וראיתי באחד מהספרים שהם גם עושים את החלוקה. ספרדיק ג'ו, אשכנזי ג'ו, מזרחי ג'ו, מזרחי ג'ו. זאת אומרת, הדברים האלה הם דברים שבאמת קיימים, לפחות אצל הגויים, בצורה שהיא ברורה לגמרי. ואני חושב שהדברים האלה בסופו של דבר, אגב, תומס סואל, כלכלן שחור, אומר, בזה שאתם עושים אפליה מתקנת לשחורים ומכניסים שחורים שלא היו אמורים להתקבל ל-MIT, אתם עושים נזק לאותם סטודנטים שחורים שאתם מקבלים אותם ל-MIT. כי אותו סטודנט שחור, ואני מצטט את סואל, שהיה יכול להיות הטוב ביותר באוניברסיטת טקסס, יהיה האחרון בכיתה ב-MIT. ובעצם הנצחתם את הפער. וזה חלק מתוך איזושהי אמת שהיום אסור להגיד אותה. ואני חושב שזה בדיוק העניין. המדע הזה, אם הישראלים פורצים גבולות, בוא נפרוץ גבולות. אבל פה נכנס את הזהירות הישראלית. עיין ערך ממשלת ישראל שפוסעת מאוד בזהירות בין פוטין לבין טראמפ. זו שאלה של הישרדות, אז גם פה המדע הישראלי הוא זהיר, בדיוק כמו שיגאל אלון לימד אותם בפלמ"ח, אתה לא יודע מי ישרוד בסוף, אם זה יהיה פוטין או טראמפ, ולכן אתה שומר את כל האופציות שלך פתוחות. אז ישראלים, אני חושב שהבעיה היא הרבה פחות קשה, נקרא לזה מדעי הטבע, מדעים מדויקים, מדעים הביולוגיים, היא כבר קצת יותר בעייתיים. מכיוון, אני רק רוצה לחדד, מכיוון ששאלות לגבי גזע ושאלות לגבי גנטיקה עברו בגדול היום למעבדה. היום אתה יכול לבוא ולהגיד, רק שנייה, אני יכול לעשות סקרינינג של כל הסיפור הזה. אגב, ה-FDA מאשר תרופות שמתאימות רק לאנשים מגזעים מסוימים. כולם יודעים על המחלות הגנטיות שיש ליהודים אשכנזים, כן? מרופא שמטפל בך, בלי קשר לזהות האתנית שלך, עושה נזק ופשע. מכיוון שהוא מתעלם מדברים שהם קריטיים. כן. אז תן לי, אתה יודע, אני בעצם, הספר נקרא המוח הסורר, והטענה הדרמטית של הספר הזה, שהמוח הישראלי והמוח הגרמני, הם שונים, במובן עמוק, כלומר, בנוירולוגיה שבונה את המוח. התרבות יוצרת קשרים שונים בתוך המוח, והוא עובד באופנים שונים. אז כשראיינתי נוירולוגים, מדעני מוח, שאלתי אותם, האם אומנם אם נעשה MRI, אנחנו נמצא מוח גרמני ומוח ישראלי, אז ביניהם זה היה מובן מאליו. זאת אומרת, אם יש הבדלים התנהגותיים, ברור שיש הבדלים במוח, רק אחד מהם אמר לי, עכשיו נראה אותך מוצא תקציב לעניין הזה. כלומר, היה לו ברור שזאת שאלה שאף גורם מממן לא ייתן לה תקציב, וזאת שאלה שאי אפשר יהיה לחקור אותה. אני רק רוצה לספר, אני סיפרתי פה כמה פעמים, ג'יימס פלין, החוקר הניו זילנדי, שאולי החוקר הבכיר ביותר בעולם היום, שמדבר על זה שכל הבדלי IQ בין גזעים הוא חברתי לחלוטין, סיפר שהוא ניסה לקבל גרנטים בארצות הברית כדי להוכיח את הטענה שלו, והוא לא הצליח לקבל גרנטים, והטענה שלו הייתה כזאת, שאותם מוסדות שלא הסכימו, עכשיו זה החוקר הכי בכיר בעולם, אין לו, זה לא שאנשים פחדו שהוא לא מבין. הוא אמר, אחת מהסיבות שהוא חשב שהוא לא קיבל גרנטים היא
שהחוקרים האלה בעצם בתוך ליבם מאמינים שההבדלים הם כן גנטיים, והם לא רוצים שהשם שלהם יתנוסס על מחקר שאחת ולתמיד ייתן סטמפה לרעיון הזה. אני חושב שזה זה, זה, זה באמת יש בזה איזשהו משהו, אנחנו רואים את זה היום, אתה יודע, יש הבדל בין מוח של מישהו שהוא קונסרבטיבי או ליברלי. אנחנו הרבה יותר, אנחנו הרבה פחות חופשיים ממה שנדמה לנו, כן? כמו שפיטרסון כן. אומר, לליברלים יש אופנס יותר, זה לא סתם ששמאלנים אוכלים סושי. יש בזה משהו, זה לא, כאילו, הספר הזה בעצם לוקח המון סטיגמות על הגרמני ועל הישראלי, ואומר, חברים, הסטיגמות האלה, יש להם מניפיסטציה בחיי היומיום באקדמיה, במעבדת המחקר. כל מה שאתם מדברים על הסטיגמות, יש בהם משהו אמיתי ונכון ועמוק. ואת הסטיגמות האמריקאים עם תרבות של ערבים, זה הנושא של הספר, נכון? נכון. תקשיב, היה סופר מרתק, אנחנו עושים את הרון הזה לפני תשפ"א, לפני ראש השנה, ואני לא יודע אם אתה יודע, אבל אני שואל כל חוקר או כל מישהו שמגיע לפה שתי שאלות, ואולי אני אשאל אותך שאלה שלישית. שאלה ראשונה, חוץ מהספר שלך שהוא מצוין ואני ממליץ עליו בחום, יש ספר שקראת בחמש שנים האחרונות שהפך אותך, או שאתה אומר, וואו, שווה, אני ממליץ עליו? ספר קריאה או ספר אקדמי? קריאה, עיון, מה שאנחנו... מה שבא לך. ספר שבאמת... אגב, הרוב המליצו לי על ספרי עיון דווקא. כן. אז אני דווקא הולך ספר קריאה, אני לא זוכר כרגע את שמו, על מלחמת העולם השנייה בכפר צרפתי, ילד גרמני או נער מתבגר גרמני עם נערה צרפתייה, סיפור מרתק. איך קוראים לו? זהו, שאני לא זוכר. אז אנחנו נשים את זה, אנחנו נשים את זה בתיאור הסרטון. והשאלה השנייה, תקשיב, שנתיים ב-MIT, הרבה אנשים שחוזרים מ-MIT, חוזרים או חוזרים מארצות הברית, חוזרים מאיזשהו וואו, הם עובדים שם בצורה רצינית, הם עובדים שם בצורה נכונה יותר, הם יותר ממוקדים. יש לך איזשהו טיפ לפרודקטיביות לקראת השנה החדשה? אז קודם כל, זו השיחה שתעלה ביוטיוב כפי נראה ביום ראשון הקרוב, זה בדיוק השוואה בין ההתנהלות לקראת הוראה בזום ב-MIT ובאוניברסיטה העברית, או באקדמיה הישראלית ובאקדמיה האמריקאית. אני, כמו ישראלים רבים, לא יצאתי נלהב מאוד מ-MIT. כמו שדונלד טראמפ מפיץ הרבה פייק ניוז, יש גם פייק אקדמיה. כמו שרמזנו, אין התלהבות, כמו שאין אהבת ידע, כמו שיש בישראל. מלמדים אותם את הנוסחאות, את הטמפלייטס, איך לעשות את זה נכון, והם נורא נורא מקצועיים, הם נורא נורא מרשימים, איך הם מתארגנים, תוך 10 דקות לעשות משהו, אבל... זה באמת נכון, אגב, שהם הייתי מאוכלסת רק בזרים? מישהו אמר שאם תוציא את כל הזרים ממחלקות הסטם שלהם, אפשר לסגור את הבית ספר. זה נכון המשפט הזה? משהו כמו 60% הם סטודנטים זרים, זה גם תלוי באיזה תואר. תואר ראשון יש יותר אמריקאי, אבל ככל שאתה עולה למעלה יותר, הזרים מככבים יותר. המדע האמריקאי הוא מדע שהאסטרטגיה שלו, בשונה מהמדע הישראלי, שמוגבל על ידי משרד הפנים, המדע האמריקאי גונב את כל המוחות המצטיינים. J1 ו-H1B, זה מה שאתה... זה הכוח הסודי של ארצות הברית. ויזות הגאונים, ואו, ויזות הגאונים, ויזות הפוסט-דוקטורנטים, ויזות הדוקטורנטים, אלה אותם, ארצות הברית מושכת אליה את הסטודנטים הטובים ביותר בעולם, ולכן בין היתר אוניברסיטאות שלה נראות ככה. ושאלה אחרונה, גדי, מה אתה מאחל למדינת ישראל שלנו לכבוד תשפ"א? תרופה לקורונה, זה ברור. אתה יודע, עם כל כמה שנים מתלהב מיוטיוב ומשחק בצעצועים האלה, אני מורה בנשמתי, ואני חושב שהוראה היא פנים לפנים, בכיתה. אין תחליף. אני הייתי בכל החידושים של שידור באמצעות לוויינים ולעשות הוראה באמצעות... מה שאתה רוצה עשיתי, ההוראה בכיתה, במפגש, הבובריאני בין אדם לאדם, רק שם חינוך יכול לעשות נכון, ואני חושב שמדינת ישראל, כמו העולם כולו, מתחיל להעריך
משהו במערכת החינוך של המאה ה-19, שיושבים בכיתה ולומדים ביחד, או פנים לפנים בלימוד בישיבה, יש בזה משהו. אז מצאנו קשר בין מורים לזונות בעצם, אתה אומר, צריכים את המגע האישי, אוקיי. צריך את המגע האישי. אין, האינטרנט, אתה יודע, פה אני ניצב ממש בהופכי לאוז אלמוג, שמאמין שהאקדמיה, זהו, נגמר, ואנחנו הולכים הכל לאינטרנט. לא, ממש לא. הידע עובר בשרשרות של מורה תלמיד, מורה תלמיד. והלוואי, בתשפ"א, או אני חושב שזה לא יקרה כבר באלף, אלא בבית, שנחזור להיות מורה תלמיד בכיתה, ונפגוש את הסטודנטים. הלוואי, אני לא יודע כמה אתה לימדת בזום, אבל אני עכשיו מלמד סמסטר שני, וכאילו סיימתי ללמד סמסטר שני, ואני יכול להגיד שכמות הפעמים שאני שאלתי בשני סמסטרים האחרונים, הלו, הלו, שומעים אותי? שומעים? זה לא התנתק הקו? היא כל כך גדולה, אני כל כך מבין. אני אגיד לך מה, א', נהניתי מאוד להכיר אותך, נהניתי לדבר איתך, נהניתי לראות את הסרטים שלך, מכל מה שאתה עושה, אני חושב שהדבר הכי מרשים זה הסוג של איש מקצוע, לקחת סרטונים, לערוך אותם בצורה שאתה עושה, להעביר את הידע בעצם, להיות איש מדע אמיתי, כזה שלא עושה מגדל שן, אלא מגדלור, אני חושב שאולי זה הדבר החשוב ביותר, וזה שיזכר לאורך ימים ושנים. פרופסור גד או גדי יאיר, מחבר המוח הסורר, אהבה זה לא פרקטי, שלא קראתי, אז נדבר עליו בפעם אחרת. תודה רבה, ושתהיה לך שנה טובה ומתוקה. שנה טובה לכולם. תודה רבה.